משהו שמסקרן אותי ולדעתי את כל הבנות במדינה. מה קרה למדונה? הרבה מאוד ניתוחים. אבל איזה ניתוחים? כל הסוגים וכל המינים. לא רק ניתוחים, גם טיפולים, הזרקות. ואנחנו רואים, דרך אגב, זה נורא מעניין, מדי פעם יש כתבה על הכוכבי קולנוע שאנחנו זוכרים אותם ואיך הם נראים היום. אנחנו צריכים להבין שחלק מהניתוחים או מהפעולות האסתטיות שמבוצעות, יש להם כנראה מחיר במרכאות בשנים יותר מתקדמות. בעצם זה איזה קבלה של אולי משהו משודרג עכשיו, עם מחיר שבעצם משלמים אותו בשנים. זאת אומרת, מה שאני עושה היום בגיל 50, התחשבן איתי בגיל 60? יכול להיות, במיוחד אם עושים אותו בצורה מוגזמת. יש איזושהי בעיה עם טיפולים מסוימים שעושים אותם לקיצון. שומעים עליו בתחום הכוכבי קולנוע שבעצם לוקחים משהו לקיצון, ורואים את המחיר אחרי כמה שנים של הקיצון הזה. בהרבה מאוד תחומים, אבל במיוחד בתחום שלנו, יש את הקיצון ויש את הסביר. ואני חושב שעל הסביר אפשר הרבה יותר, אחד לקבל תוצאות יותר טובות ולגייס אוכלוסייה יותר גדולה מאשר ללכת לקיצון.